מעניינת. התייחסות לאירוע, גלעד, ומיד ליאור. בהחלט. כן. קודם כל, להסתכל בתמונה הרחבה. בתמונה הרחבה, הפלסטינים שונאים אותנו, וזה לא מעניין אם זה ארגון כזה או אחר. והדבר הזה צריך לדעת. אז אם צריך לעשות עוד חומת מגן באזור ג'נין, נהדר. אבל אני רוצה להגיד משהו, הערת אוהב למערכת הביטחון. מערכת הביטחון קיבלה מכשול, קיבלה גדר בלי פרצות, בסדר? הגדר שהם קיבלו אותה, הייתה גדר מושלמת. שנים של הזנחה, והדבר הזה חייב לקבל טיפול. לא יכול להיות שהמדינה, למדינה יש חלק מהמערכת הביטחון אוהבת אולי, זה עושה לנוח, שזה מוריד לחץ או לא, אבל כשאתה מסתכל על זה בנקודת מבט גלובלית, כשהמדינה מחליטה לעשות גדר, אז יש גדר, אז אף אחד לא עובר. עשו גדר, וחלק, עכשיו צריך במיליארד שקל לתקן את ה... וחלק מהכבוד של המדינה והחוקים שלה. כשיש הפקרות ואנרכיה בגדר, אז יש גם הפקרות ואנרכיה בנגב, ויש הפקרות ואנרכיה בשטחי C. כשהמדינה שמה גדר, אז אף אחד לא צריך לעבור את הגדר. טוב, התייחסות לגדר, זה מעניין באמת שהוזנחה לאורך שנים על ידי מערכת הביטחון. וזה מערכת הביטחון שאני חלק מנה ואוהב אותה, עושה מילואים והכל, אבל פה היה פסטה. מיליארד שקל זה יעלה עכשיו. ומיד באים בקש כסף, מי הפריע למערכת הביטחון לשמור על הגדר הזו? הסדרי העדיפויות שנקבעו על ידי מערכת הביטחון בתוך סיכונים מחושבים היו שונים, קודם כל היה גבול מצרים, עזה, הצפון היום. כבר בנינו, צריך לשמור על זה. נכון, הצפון היום מאוד משמעותי. לא, אבל הגדר קיימת, אז לא מאבטחים אותה? לא משמרים אותה? הגדר סובלת, אני אגיד לך מה, הגדר סובלת שם מגניבה, קודם כל של ציוד ונזק טכנולוגי, של פרצות, מתקנים. אבל מכשול, בלי שמירה, לא שווה כלום. ואז פותחים שוב מחדש. אני מעריך שיהיה תיקון, דרך אגב, זה גם לוקח זמן. לא, אין לנו ציפייה שהוא יקבל. בואו מצינו את הגדר, כן. אני אומר משהו על הגדר, אבל העניין, המבצע הוא באמת איזשהו אלמנט שהוא גם הצהרתי, אבל מבצעי של מדינת ישראל מול אזור שהוא מוקד טרור לצורך העניין. צריך להבין. שיצאו לבצע פה פיגועי טרור, גם אם הם כאילו השתייכו ארגונית לאיזה ארגון, שזה מילה כבר מיושנת. זה הכל אותו דבר. השיוך הארגוני הזה. הם יצאו לבדם, הם לא באו עם גדודים. זה העניין, פיגוע שמתחולל, כל התכנון שלו, בין שני אוזניו של אותו מפגע בבוקר הביצוע, הוא לא פיגוע שאפשר למנוע אותו מודיעינית. ועכשיו אנחנו מגיעים לאיך כן אפשר למנוע אותו. אבל היו פיגועים בסבב האחרון, שלא התנהלו רק בין האונה הימנית לשמאלית. אז התנהלו בין שתי... והתנהלו אפילו ברשת החברתית, והוא אימו ברשת. התנהלו בין שתי אונות לצורך... לא, הפיגוע לא התנהל ברשת החברתית. לא, התראות היה כתוב ב... אבל כשהציבור מחלק ממתקים שם, והממשלה שלנו נותנת תקלות באותו זמן, שהם חוגגים את הפיגוע, זאת תקלה. אני רוצה להתייחס רק לדבר אחד אחרון. להעביר את זה לנושא של ההקלות. זה טוב או רע? או שזה מורכב מדי? אני חושב שמדיניות הבידול היה לה, היא נכונה, למרות הכאב והאירועים הקשים. בינתיים כל איו"ש שקטה לחלוטין, ויש פה מיקוד של מפגעים. אני חושב שהמדיניות הזאת של הבידול גם עזרה לנו להתמודד מול גל הטרור לפני 5 שנים. הלחימה בטרור, כשמאות אלפי פלסטינים לא במשחק, אין לנו שום אינטרס כרגע להכניס את מאות האלפים לשם. אני מסכים עם גלעד, מה שהוא אמר. ההזנחה וסדר העדיפויות של הגדר הם לא מקובלים. אנחנו כבר בסרט אחר עכשיו, 3 שבועות, אמר את זה אתמול הרמטכ"ל. זה בלתי מתקבל על הדעת שהסגירה היא לא הרמטית. אם צריך, היה צריך לגייס לפני שבוע גדודי מילואים. המציאות המורכבת שלהם לא יכולה לאפשר מעבר גם של מאות אנשים, זה מה שקורה היום. אוקיי. זה אומר לגבי הבידול, מדיניות הבידול. הבידול מחויב. אנחנו, זה חלק מאמצעים מרכזי כרגע לסגור. יכול להיות, אבל בסוף צריך להבין שכשכל האוכלוסייה חוגגת וכולם נהנים, וישראל ממשיכה בהקלות, זה משדר דברים מעבר לנקודות הביטחוניות שאתם מתייחסים אליהן. לא יכול להיות שמדינה חוגגים כשרוצחים לנו אזרחים, ואנחנו נותנים הקלות למי ששמח. זה לא יכול להיות. אני רוצה לומר, יש לשיקולים האלה שאתם... בסופו של יום, ביהודה ושומרון מצביעים ברגליים. עשרות אלפים רבים שיוצאים כל יום לעבודה וחוזרים לעבודה. רוצים להתפרנס מאיתנו ורוצים להרוג אותנו באותו זמן. שנייה, גלעד, אתה צודק, אבל אנחנו צריכים להתמקד באלה שמהווים את ההקצנה ואת הבעייתיות. ובינתיים לתת, זה בערך שרשרת מזון של בערך מעל מיליון איש שנהנים. וכרגע, סיכון מחושב שלקחה המדינה כרגע, אחרי האירוע בדיזינגוף למשל, הוא להערכתי סיכון גבוה מדי. אבל האם לשמר כרגע ולראות, אל תשכחי שיש לך גם קומה מדינית. לא צורם לכם שרק הפיגוע בדיזנגוף הוביל למהלך הזה? לא, זה שרשר, זה פה תהליך. שום פיגוע לא צורם. לא, לא חלילה, כל פיגוע הוא צורם, בוא נגיד ככה. הפיגוע בדיזנגוף... עד שזה לא מגיע לתל אביב, לא נוקט... רגע, רבותיי. הצודק. אבל ירו בבני ברק גם כן ברחוב, בתוך הבתים, וירו בחדרה גם בצורה חייתית. אנחנו עובדים בכיבוי שריפות ולא בתכנון למה דווקא בתל אביב? אני מדברת כתושבת תל אביב, שאיכפת לי מכל המדינה, אבל כמובן, כאילו, למה דווקא זה מעודד את זה? את נמצאת פה במתקפת טרור ובתהליך, זה לא מקום כזה או אחר משפיע.